לא קל. להשיג כל כך הרבה משחקים צמוד, זה מאוד קשה. אבל קשה לי להגיד מה זה, אנחנו כל פעם חסרנו את הגרוש ללירה. אולי שחקן ללירה, לא גרוש ללירה. אתה יודע, שחקת היום 40 דקות, נכון? שיחקנו 40 דקות, אני... ותגיד לי, פעם אחרונה מתי שחקת 40 דקות? בילדים? בקצל? כן, מזמן. אבל אני לא יכול להתלונן, להיות על המגרש, זה מה שאני רוצה. לא, אין לנו תלונות להפך. אבל אין לנו סיטואציה לא פשוטה עם הפציעות, אנחנו... אבל אין, זה לא תירוצים, זה לא... אתה יודע שחטאת מחמש זריקות עונשין בשלוש דקות האחרונות. אני יודע. זה חלק מהעייפות. בדרך כלל אנחנו קולים טוב מהעונשין. זה אולי הקבוצה הכי טובה בארץ מהעונשין. כן, אני חושב שאנחנו היינו עד המשחק הזה, הובלנו את הליגה באחוזים לעונשין, והיום נחתם, ויכול להיות שזה מה שהכריע את המשחק. גם אני החטאתי שתי זריקות עונשין, שבדרך כלל זה לא קורה. גם עמית שמחון שזה לא קורה? נכון. אבל שוב, זה לא קל, אבל אני לא מכיר דרך חוץ מלבוא ולעבוד חזק כל השבוע ולנצח את המשחק הבא, אין לנו שום ברירה אחרת. מה עושים בחוץ, משחק הבא, כדי לחזור עם ניצחון? נלחמים. שני משחקי חוץ, נזכור. שני משחקי חוץ, אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל להתרכז במשחק שבוע הבא, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לשחק את כל המשחק, כמעט יותר דקות כמו ששיחקנו את החצי השני. בחצי ראשון לא שיחקתם, אז אי אפשר להגיד שיותר, כי בחצי ראשון לא הייתם פה. אנחנו צריכים לשחק כמו החצי השני לאורך יותר זמן, אין לנו ברירה אחרת.